אם בשנות ה-70, אמא לא הייתה רוצה רסק ולא הייתה פותח את העסק, אז... אני רק מצטער שהיא לא רצתה אוטו. היה שובר את הטייקונים של הרכב. אז ככה היא לא רוצה זה ולא הייתה פותח את העסק. מה רמי לוי היה אם הוא לא היה קימונאי גדול? תשמע, אני אגיד לך מה אני עשיתי לפני הצבא. לפני שהתגייסתי לצבא, אני סך הכול יש לי 8 שנות לימוד. אני דיסלקט, ובגלל שאני דיסלקט לא יכולתי להמשיך ללמוד, כי כל המבחנים שלי היו בלתי מספיק, ומה לעשות, היה אז סקר, אפילו בסקר לא הצלחתי. לצערי הרב, שתבינו. ואז הלכתי ללמוד מקצוע, למדתי מכונאות, עבדתי 5 ימים בשבוע, ופעם בשבוע הייתי לומד. זה היה באורט חניכים, זה נקרא אורט חניכים בירושלים, מי שמכיר את ירושלים. ואז עבדתי במוסך עיריית ירושלים, אחרי חצי שנה עבדתי באיזה מחלקה שמתקנים מריצות, היה אז מריצות עם מנוע, אותם מריצות האלה היו משתמשים בהם כדי לאסוף את הזבל בתוך הסמטאות של עיר העתיקה, כי אי אפשר להיכנס לשם עם אוטו. אני זוכר שאחרי חצי שנה כבר נהייתי כמעט מנהל המחלקה, ואז מצד שני גם אני זוכר שמנהל הבית ספר היה מתקשר למנהל המוסך ואומר לו, רמי לוי לא מתאים לעבודה, כי באופן תיאורטי לא ידעתי להביע את דעתי, לא ידעתי להביע את דעתי, ובמקצוע, במקצועיות, הייתי גאון. אז מנהל המוסך היה אומר למנהל הבית ספר, נראה לי שאותך בכלל צריכים לפטר מהבית ספר, אתה לא מבין שום דבר. ואז היה מלחמה בין מנהל הבית ספר למנהל המוסך. זה פחות או יותר סיפור לגבי הקטע שלי. אני למדתי מכונאות, לא יודע אם הייתי הולך... אז אולי היה לנו אגזוז בשקל. לא יודע אם הייתי הולך להיות... לא יודע אם הייתי הולך להמשיך להיות במקצוע, כי בצבא לא עבדתי במקצוע. זאת אומרת, לא שירתתי במקצוע. אתה יודע מה? בסופו של דבר גם מזל צריך. יכול להיות שאני מזל.